פאשיניסטות, אני עושה לכם היום סרטון הול משלושה מקומות. קיבלתי אתמול, היה יום ההולדת שלי, והלכתי לדואר ואספתי בצירוף מקרים מאוד מאוד גדול, קיבלתי שלושת החבילות האלה בדיוק אתמול. אז כן, ככה יצא במקרה. עשיתי שלוש הזמנות לאחרונה של איפור, עשיתי עוד כמה הזמנות של ביגוד, והביגוד שלי קצת נוטה להיות משם, אבל יש שם כמה הפתעות נעימות. אני אתחיל עם... והכל פתוח פה, ונורא רציתי כבר לעשות את זה כדי שאני אוכל כבר to get my hands dirty, so to speak. ואני אתחיל בעצם עם הקנייה שרובה כבר נמצאת פה מולי. עשיתי קנייה מגלמבוט. מי שלא יודעת מה זה גלמבוט, גלמבוט זה אתר שלמעשה מוכרים איפור יד שנייה. יש איזשהו סוג של עוברים על זה ובודקים שהדברים איכותיים, ובדרך כלל רוב הדברים שיש שם הם באמת נמצאים במצב שהם במצב טוב, ולפחות 80% מלאים. לפעמים דברים ממש חדשים, כמו שתכף אני אראה לכם, הם נארזים בצורה, אתם יכולים לראות, פה יש פריט אחד. ניצלתי את ההזדמנות ורכשתי בפעם הראשונה בעצם את הפריטים הראשונים שלי מקולר פופ, ונתן ההתרשמות שלי מאוד טובה מכמה דברים המודדים שכבר פתחתי. כל השאר אמרתי אני אפתח מה שנקרא אונליין בווידאו, ואנחנו נעבור להם. אתם רואים, זה הייתה שקית, הם עוטפים את הכל בצורה כל כך קפדנית שזה באמת שווה, אני מאוד ממליצה עליהם. באמת אחד מהדברים שבאמת רכשתי היה לא מעט צמקים, וחלקם ספציפית ממייקאפ גיק, והנוכחי שאני מוציאה כרגע הוא, איך קוראים לזה? סאמר פלינג, שזה הכתום יותר, ובאמת הוא כמעט חדש, אני חייבת להגיד לכם, אם לא חדש לגמרי, כי אני מנסה לראות טביעת אצבע או מברשת ואין פה כלום. זה הצבע, כבר הכין אותי מראש, כיוון שהדבר האחרון שאני רוצה זה משהו כזה שמסתובב לי ומתגלגל לי על השולחן פה המאוד מבולגן שלי, ויש לי זי פלט ריקה. שאר הפלטות שלי, כולל אלה שהכנתי לבד, כבר מלאות. אז כן, כמו שאתם רואים, הנה הכנסתי את הראשונה. הבאה בתור היא First Love, שהוא ורוד בייבי כזה מאוד מאוד עדין. אני חושבת, טוב, אני אוציא את זה מהעטיפה ואז יהיה אפשר לראות את זה באמת יותר טוב. עכשיו, יש להם על הכל סיל כזה, זאת אומרת, ברגע שפתחתם הם יודעים, אי אפשר להתחכם, מעניין. בכל מקרה, זה הצבע, לא חושבת שאפשר לראות אותו יותר מדי טוב. אוקיי. אני אשמור אותם כי הם פשוט שימושיים. הבא זה סמיטן, שהוא פשוט מאוד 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 יפה, אני לא יודעת אם רואים את זה, אבל הנה, הוא מאוד מדדין, תת גוון אפרסקי כזה, גם הוא הולך לתוך הפלטה. אהה, כן קניתי גם כמה צלליות, אני כבר לא זוכרת מה קניתי כנראה. אני הולכת לבלות המון זמן בלערוך את זה. יש המון in between crap. אז הזמנתי את הצבע בלאשינג, אני לא אוציא אתם כרגע כי אני רוצה להכניס אתם לפלטה הנכונה. Vibrant Pink, שיש לו משהו שהוא מאוד דומה ל-Simply Marlena, אני חייבת להגיד. וזה שאני חושבת שהוא... רגע, אלה לא... עכשיו אני נזכרת, זה לא מייקאפ גיק, זה אנסטסיה, סליחה, עכשיו נזכרתי. זה אנסטסיה. כן. זה צבעים של אנסטסיה, הם מאוד יקרים כבודדים. יש פה את הצבע הקוראלי המשגע הזה. זה פשוט משגע. אני מאוד אוהבת את זה. מה עוד יש? ובלאשינג. כאמור שזה באמת חד ורדרד עדין ווואו, פודרתי כזה. אז אני גם את אלה אכניס כמובן, איך לא, לתוך הפלטת הצלליות המגנטית שלי. כדי שיקבלו בית חדש ואוהב. אגב, מבחינת הצללית, הם כמעט, כמעט, יש איזה הבדל ממש מינורי מבחינת הגודל והצורה של המייקאפ גיק, אז הם כמעט אותו דבר, אם תהיתם לגבי העניין הזה. ואם לא, אז לא תהיתם. עוד אחד שקניתי, וכנראה זה היה ריחוף, כי שכחתי שיש לי את הפלטה הזאת, קניתי אותו ממש לא מזמן, גם בדיימבוט, וזה, אני לא אפתח את זה כרגע, אבל זה ה-Natural at Night של Too Faced. אני מתלבטת אם לשלוח את זה בחזרה או למצוא לה בית חדש, אנחנו נראה מה נעשה. חוץ מזה כאמור, קולר פופ, אז יש לי
בואו אני אשקיע שתי דקות ואפתח את כולם. אני חושבת שיש לי צללית אחת ושלוש סמקים. חשבתי שאני קונה יותר צלליות האמת מסמקים, אבל בסדר. שמעתי וקראתי עליהם כל כך הרבה דברים טובים, והחלטתי שהגיע עת שגם אני אתנסה, אז באמת, זה כנראה סוג של היילייטר, כי קוראים לזה סופר שוק שיק, וזה אמור ללכת על זה, אבל אתם יודעים, אפשר להשתמש בזה איפה שאתם רוצים, אלא זה חוקים לדברים האלה. אוקיי, אז הצבעים שקניתי זה between, לחיים, מה שהם קוראים לחיים, זה between the sheets, super, לא, wisp, וזה שנראה כמעט חדש לגמרי, זה holiday. ה-holiday מבין שלושתם נראה לי כמו באמת צבע של, איך להגדיר את זה? של סומק, כן? והצללית שקניתי היא בגוון שאתמול כבר שיחקתי איתה וזה כבר פתוח, זה הסל, וזה פשוט גוון בורדו חום כזה שהוא מדהים. כלומר, אין לי מילים לתאר את זה, כי הוא, אבל פשוט אני אגיד לכם שהוא פשוט לא פחות ממדהים. את המגנטים התוספתיים האלה שהם שלחו לי אני אשמור כמובן, ותלה אני אניח כרגע. טוב, אז את ההזמנה הבאה שלי עשיתי מאתר מייקאפ קיק, היה להם קצת הנחות, רואה להם את הסמקים שלהם, מה שנשאר להם ב-$5 לאחד, שזה אחלה דיל בשבילם. קניתי עוד כמה גם צלליות כדי לנצל את ההזדמנות שבעצם, וואל, זה אפשר, אז שאני כבר עושה הזמנה. אז מבחינת הסמקים זה איישאדו. אז ככה, הזמנתי 5 סמקים ו-5 צלליות, אני פשוט אקריא אותם ולא אתקף כל כך על הצבעים, אם אתם רוצות כידוע צבעים, סוואצ'ים, שימושים, אז תגידו לי למטה, ככה אני יודעת גם מה לצלם יותר ובמה לשים את הפוקוס. אז מבחינת הצלליות, יש לי צ'יקדי, שזה כתום, white lies ו-ice queen, שזה שני לבנים, אחד עם שימרים, ואני נורא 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 אוהבת להשתמש בלבנים, אני חושבת שזה אחד מהדברים שאני הכי הרבה משתמש בהם, אפילו יותר מניודים. ומעבר לזה רציתי, כי הזמנתי פעם שעברה, הזמנתי את הבנדל הגדול שהוא כולל חלק מהסטארטר קיט, ורציתי את הצלליות שאין לי בסטארטר קיט, אז אחד מאלה מופיע בסטארטר קיט וגם מוקה מופיע בסטארטר קיט, אז ככה יש לי בעצם את כל הסטארטר קיט כבר. והנוסף, החלטתי להזמין עוד צללית דואו קרום שזה נקרא בקלייט, שהיא סגלגלה, ובשבילי סוג של סגול, אולטרה ויולט כזה, זה אחד מהדברים שאני מחפשת כבר הרבה מאוד זמן. אני תמיד אוהבת אותם, אני תמיד מחפשת כאלה, ואני מוצאת שכשאני רוצה רק לשים צללית אחת ואייליינר ממש, ואני רוצה את זה, אתם יודעים, לא מאושן, אז זה אחד מהדברים שאני מאוד נמשכת להשתמש בהם, האולטרה ויולטים האלה עם אייליינר שחור. מבחינת סמקים, וככה יש לי 8 סמקים עכשיו באוסף של מייקאפ גיק, קניתי את Secret Admirer שהוא ורוד ורוד, הוא לא בייבי, רומנט שיש בו שימר בהחלט, סוג של חום או בז' עם טיפה תת גוון כתום, זה נקרא Spellbound שהוא חום ורדרד טיפה, Infatuation שהוא על גבול הברונזרי, ובליס ששמעתי לה הרבה דברים טובים. אז אלה ביחד 5 הצלליות, 5 הסמקים. ההזמנה הבאה שעשיתי היא ההזמנה הראשונה שלי אי פעם מאתר הפולני Cosmetics for Less עם K, והאות 4. אם לא שמעתם על האתר, אז אולי זו ההזדמנות להכיר אותו. זה אתר שיש בו מותגים שונים ומשונים, בין השאר יש בו גם Makeup Revolution, Essence, פרידום, שזה גם סוג של חברה שמקושרת למייקאפ רבולושן. גם לא עשיתי עדיין הזמנה ממייקאפ רבולושן, למרות שאני כל הזמן מסתכלת, פותחת ומסתכלת עליהם, ובגלל שהיו כמה דברים שרציתי של אסנס, הלכתי לחפש אותם שמה. מה שחיפשתי של אסנס, אם אתם זוכרים, העליתי פה הול בערוץ שלי שדיברתי על הקולקציית נוט שלהם, והסיבה שהלכתי לחפש את זה זה כי היו 3 צלליות בחנות, ו אף אחת מהן, לא, אחת מהן, סליחה, רק אחת מהן היה להן במלאי. ואמרתי, טוב, אני רוצה את השניים האחרות כל כך, אני אלך לחפש את זה. ואז גיליתי שבחול יש אפילו 9 גוונים של הצלליות.
והצליות האלה כל כך מוצלחות. לצערי הרב, שתיים הגיעו קצת שבורות, שזה משהו שכן צריך לקחת בחשבון וכן קורה. לאחת מהן המכסה נסדק, הצללית קצת פגומה. אני כן אשלח לקסטומר סרוויס ונראה מה עושים. אני לא מתחרדת, בטח לא מזאתי. לגבי אחרת, מה שקרה זה דום, זה צלליות שהן דום. אחת מהן פשוט חתיכה מלמעלה נשברה, אני אנסה להדק אותה פנימה בחזרה. קניתי, אז יש לי אחת כבר שקניתי, וחוץ מזה עוד 8 גוונים, מ-1 עד 9 למעשה, ונילה שוגר, בראוני לישס, זה גוונים חומים, ורודים, בייג'ים, נודים, בעצם נודס, כמו שלא הייתם מופתעים באמת. חוץ מזה, גם Black is the new black, שזה הצללית השחורה שלהם, מספר 12, אני חושבת שראיתי כבר צלליות יותר שחורות מזה, אני חייבת להגיד לכם. היא קצת לוס בתוך הזה, בתוך הקייס שלה. הקייס נורא מוצלח, אם אתם רואים את זה, פשוט רציתי למלא את ההזמנה, אז כבר ניצלתי את ההזדמנות. זה השחור, הוא די מוצלח. במיוחד לטשטושים, במיוחד אם יש לכם משהו שהוא קצת שימרי, אבל אני כן יודעת שראיתי כבר שחורים קצת יותר מוצלחים מזה. אני כן יוצאים ממנו שימוש, אני כן רואה את הטשטוש המוצלח שלו. אני כן, בדרך כלל אתם לא רואות אותי מורידה צלליות סוואצ'ים וכאלה תוך כדי סרטון, אני פשוט משאירה אותם, אלא שזה שחור ואני לובשת פודרה היום, אז אנחנו מכירים את עצמנו קצת יותר מדי טוב. חוץ מזה, גם הצפתון, הצבע היחיד שלא ראיתי בארץ, היה מספר 05. ואם היה אחד שנורא אהבתי שהוא בצבע מובי, אז זה אפילו יותר קרוב למה שחיפשתי להחליף. איזה צפתון שיש לי של מק, שעד היום אני מחפשת תחליף, זה ורוד מוב, שזה ורוד סגלגל כזה, כמו שאתם יכולות לראות את הגוון, זה מספר 05. וכן, אני די מרוצה מזה. עוד 3 פריטים של אסנס, 3 מברשות שפשוט אין לי, אז מברשות נראות ככה, בגדול, מקווה שאפשר לראות, כן, אחת שהיא עפרונית, עוד אחת טשטושית ועוד אחת שהיא שיידרית, חמודות לא יקרות, היו ממש ממש זולות, כי בכל זאת זה אסנס, צריך לקחת את זה בחשבון. הדבר הנוסף שקניתי ורציתי המון זמן היו פלטות של Makeup Revolution, שמעתי הרבה דברים טובים עליהם. הסדרה הזאת נקראת Iconic, יש Iconic 1, 2 and 3, יש Iconic Basics, Iconic עוד אחד, יש לפחות 5, וה-Iconics הם בעצם wannabe Urban Decay Naked, אז 3, כמו שאתם רואים, מאוד דומה ל... כן, נקד 3, אבודים, כמו שרואים את זה. זו אחת, והיא לחלוטין דומה לנקד 1. וזאתי 2, שאין לי, אז כאילו עוד יותר. והדבר האחרון שקניתי היה Makeup Revolution, אולי אתם מכירים, מה שקרה זה שנפתח עוד אתר מקביל שנקרא Freedom, שהוא גם קשור בצורה כזאת או אחרת ל-Makeup Revolution. הרעיון הוא שהם באמת מייצרים דברים שהם מאוד דומים לדברים שכבר יש בשוק, ואני לא אגיד שהם דופס, אבל הם בהחלט reminiscent, זאת אומרת מזכירים קצת. ואחד מהדברים שהם הוציאו, ואני ממש שמחה שקניתי אותו, הם הוציאו סט וכבר פתחתי אותו, זה לא היה מסוג הדברים שעמדתי לחכות, זה ה-Pro Strobe. אני עדיין לומדת על סטרוב, אז אל תשאלו אותי יותר מדי לגבי זה. יש הרבה מדריכים, אבל אם תרצו בהמשך שאלה את מה שאני יודעת, אני אעלה. זו הערכה, ככה היא נראית. היא מגיעה, זה כבר פתוח במעשה. זה מגיע עם מברשת שהיא זוויתית, כמו שאת... לא זוויתית, צרה. שבאמת זה הרעיון להשתמש בפה. היא מאוד רכה, היא מאוד נעימה. אני חושבת שזה עלה 10 פאונד או 15 פאונד, אני פשוט לא זוכרת בדיוק. אתם יכולים לראות שזה באמת נראה כמו כל הערכות קונטור שאנחנו רואים היום בשוק. אני מאוד רוצה את זאתי של אנסטסיה, אני עוד ולא אבוש. זה מגיע, הפלטה מגיעה עם מראה מעולה למעלה, זאת אומרת, זה מראה שאני אשכרה רואה את עצמי שמה בתיק איפור שלי ומשתמשת בו כדי להתאפר. זאת אומרת, היא מספיק גדולה, היא מספיק נקייה, מספיק רחבה. בכל אופן, זה הצבעים פחות או יותר, כן, אתם רואים, כבר עשיתי קצת סוואצ'ינג. יש פה בפירוש משהו שהוא באמת מזכיר את הצבע של הפודרת בננה המפורסמת.
אני נראית נורא במצלמה היום. שר שלי לא רוצה לשתף פעולה. תסלחו לי. כן, אני לא... אני צריכה עדיין ללמוד מה לעשות עם התספורת הזאת. זה לא בדיוק מדבר עליי. כן, והדבר האחרון שכמעט שכחתי היה ה-eyebrow gel. עכשיו אסנס הוציאו מלא מוצרי גבות. אחד מהם זה ה-eyebrow gel, שאני נורא שמחה להגיד שבשבילי זה כנראה הפורמט שהכי מדבר עליי, זה ומסקרות מבחינת סידור הגבות. אז קניתי את שלי במספר 01, שזה פשוט brown, זה פשוט מגיע בג'רה. אני מאמינה שגם אין מניעה להשתמש בזה בתור מוצר קרמי לכל דבר, אז eyeshadow base או אפילו eyeliner. אז זהו, זה היה הול ארוך, מרוכז, happy things for my birthday. אם אהבתם את הסרטון, תנו לו בלייק, תגידו מה העניין, אם אתם מכירים חלק מהמוצרים, אני אשמח לשמוע מה אתן חושבות. אם התעסקתם בגלמבות, ספרו לי גם מה עם החוויות שלכם טובות, רעות, או כל דבר בכל דבר ביניהם. וזהו, כל קשור רלוונטי יהיו למטה בתיבת התיאור, הפינטרס, אינסטגרם, דף הטוויטר, הבלוג ודף הפייסבוק שלי. אתם מוזמנות להיכנס, להירשם ולהתרשם. כמו תמיד אני קוראת את כל התגובות למטה, אז תרגישו חופשי להשאיר אותם. וזהו בנות, שיהיה לכם יום מקסים, אוהבת אתכם תמיד. ביי.